תראה, הרי, יש אנשים שאני נורא רוצה לפגוש בחיים, ואז אין לי איך לעשות את זה, אז אנחנו עושים את זה בתוכנית, ומזמינים אותם לתוכנית, ואחד כזה, אחד יחיד ומיוחד, יושב איתנו כבר בשולחן, פרופסור יורם יובל, שאני בטוח שכולכם מכירים אותו, משלל תוכניות הטלוויזיה והיוטיוב שמככב בשנה האחרונה. מסמיק, הפסיכואנליטיקאי. איפה שהערוצים הפסיקו לשדר, אתה עובר ליוטיוב, וזה בדיוק מה שצריך לעשות. אתה ידעת שבהגדרה המקצועית שלך אתה פסיכואנליטיקאי, גם פסיכיאטר, גם חוקר מוח וגם מומחה בתחום הנוירוביולוגיה של אהבה ורגשות. אתה ידעת את כל הדברים האלה? לאורך השנים, בגילנו אספנו, בדיוק. אז עכשיו שאתה יודע מה זה אומר. רגע, רגע, אני רוצה, אם כבר שלל התארים שלי, חייבים, בייחוד פה, בואו, אני אשים את זה על השולחן, כשאני הייתי בכיתה ו' זרקו אותי מהמקהלה של בית הספר. זה מה שצריך להגיד. אז פה בערוץ הזה צריך להגיד את זה. זה מה שצריך להגיד. איזה מזל שזרקו אותך, גם אותי זרקו אגב. אבל זה לא הפך אותי לפסיכואנליטיקה. אבל תן סיפור שלא, שזרקו אותך משיעור ביולוגיה, תן סיפור כזה. לא, משם לא זרקו. תן סיפור שהפסיכולוגית שלך ישבה את הילד אמרה שלא יצא ממך כלום. זה הסיפור. אני רק חייב להגיד לך שאני ודורון רואים את התוכניות שלך. ופשוט כאילו הם מקנים ורוצים להיות מוזמנים. רק יחדשו לנו את התוכנית, סגרו את החינוכית, סגרו גם אותנו. כשנמצא דרך לחדש את זה, אני מאוד מאוד אשמח שלכם. אבל בינתיים יש לך תוכנית נהדרת בהוט, שיחות בידוד. שיחות בידוד, כן. היה שיחת נפש, עכשיו שיחות בידוד. שזה כל ערב. כל ערב בהוט 8, מנסים לענות על שאלות, באמת. ואיזה שאלות מגיעות בימים האלה? אז אתה יודע, נתחיל ככה, כן, אני לא רוצה בייסטי שיפלה לסדר, אחרי זה אני, שלא אלך מפה בלי להגיד גם משהו שאני חושב שאנחנו יכולים לעשות כדי להגיד שאתם טוב. לגמרי, לגמרי. אז אגיד, אנשים שואלים שאלות על הצדדים הנפשיים. עכשיו, לימדו אותנו שהקורונה עושה תסמונת ריאתית, לא לימדו אותנו שהיא עושה תסמונת נפשית. זאת לא הקורונה עצמה, כן, אלא הצעדים שאנחנו צריכים לעשות כדי להתמודד איתה, שזה להתרחק אחד מהשני. ואנחנו לא בנויים לזה, אנחנו כל כך לא בנויים לזה. זאת אומרת, אנחנו בנויים להתחבר, המוח שלנו, פשוטו כמשמעו, כן, מכוות להתחבר לאנשים אחרים. ואנחנו רוצים לראות אותם ולשמוע אותם, אבל גם להסניף אותם. נכון. וכרגע, ולהריח את התפשיבים של סבתא. כן, לגמרי, לגמרי, ואנחנו תלויים בזה. אנחנו ממש ממש תלויים בזה, כמו אוכל, כן, ממש. ועכשיו זה בלתי אפשרי. ואנשים מתבאסים, אתה יודע, גם מהדבר הזה, גם שומעים פה המון דברים מפחידים לאללה. ואני רוצה להגיד לכם, אני כרגע לא מדבר על פוליטיקה, אבל אני רוצה להגיד, ראשי משרד הבריאות מפחידים אותנו בכוונה, אוקיי? עכשיו, זה לא בכוונה רעה, הכוונה שלהם היא טובה, הם רוצים שאנחנו... חינוך. לא יודע, עם חינוך, הם רוצים שאנחנו נשאר בבית. זה יותר אילוף מאשר חינוך. בדיוק, יותר אילוף מאשר חינוך. שנותים בומבה על הראש. אגב, אנחנו צריכים את זה. אז זהו, כן, אתה אומר, זה טוב לנו, תנו לנו עוד. חייבים את זה, לא, לא, לא. זה, אני חושב שהישראלים לא מטומטמים. ואני חושב שאם מסבירים להם, יכולים להבין. ואני חושב שלהגיד לאנשים, אם רק שלחו את הילד החוצה וימות מקורונה, זה חרטה. ילדים לא מתים מקורונה. זה לא קורה. נכון. כן? אני צריך להגיד את זה. יצרו פה הרגשה כאילו שכל הציביליזציה, כל האנושות, מה שאנחנו מכירים, נמחקה ולא קיימת. אתמול הראו ביצים שבאים באות בביזנס, ראיתם, במטוסים. זו שאלה. ואמרתי לי, דני, יו, זוכר שפעם טסנו, אנחנו נחזור לטוס כמה ישראל, חודשים. ישראל צריכה ביצים. אותי מעניין, מה עושים בבית? כל מאות אלפי הישראלים שבשנים האחרונות גילו את כל הכדורים ואת כל הפתרונות הטובים, יש לומר, והמהירים, יש גם מצד שני לומר. לתחזוקה הנפשית. בדיוק, לתחזוקה הנפשית, ומתמודדים דבר כזה שאתה אומר, ואתה צודק, שזה אי אפשר לשלוט, זה פשוט חסר לנו. אני דיברתי עם חבר מאוד טוב שלי לפני שהגעתי, שהוא חולה סכרת, הוא כבר בחודש בזה, והוא אמר לי, אני נוסע לחברים שלי בחג, זה לא מעניין אותי, אני מעדיף למות, אני לא יכול כבר, אני משתגע. ניסיתי להסביר לו את כל הדבר, אמר לי, תקשיב, אני לא יודע איך להסביר את זה, אני לא מרגיש. פחות דיבורים, תנעל לו את הדלת. כן, אה? תראה, כי זה כל כך, כי כמו שאתה אמרת, זה יותר חזק מאיתנו, זה באמת חלק מה-DNA שלנו, פשוטו כמשמעו. ואני חושב, הזום והסקייפ וכל האמצעים האלקטרונים שיש לנו להתחבר אחד לשני, זה רק טוב, זה רק טוב. כן, בוודאי, זה התגלה כדבר נפלא. מעולה, מעולה. אבל כולם מדברים... זהו, זה לא מספיק. מה עושים עם זה אבל? זהו. אז לי יש הצעה, לי יש הצעה. אני לא יודע איך זה בסדר אצלכם, אבל בסדר כשאני גדלתי, היו פותחים את הדלת פעמיים, כן? פעם ראשונה בהלך מעניה, לראות שאיזה רעב לא מסתתר במקרה מאחורי הדלת ואפשר להכניס אותו. ופעם שנייה, בשפוך חמתך על הגויים, כן? כדי שיצא החוצה. הפעם גם נפתחו לאליהו הנביא בקבוצת סיכון. בדיוק, קבוצת סיכון מאוד גדולה. מאוד גדולה. אבל אני בעד הדבר הזה, ואני אסביר למה, כן? תפתחו את הדלת בהתחלת הסדר ותשאירו את הפתוחה כל הסדר. כי רובנו חיים בבנייני דירות. רובנו חיים בבתים משותפים עם חדרי מדרגות.
השכנים ממול, כן, רוצים לשמוע אותנו, הזוג הערירי, הזוג, או לא ערירי, יש להם נכדים, הכל בסדר, רק הנכדים בעיר אחרת. הם רוצים לשמוע את הילדים שלכם. ונורא, נורא חשוב גם שאנחנו נריח את התבשילים של השכנה. וואו, מעניין. התבשילים של סבתא לא נריח. יפה. כן? ושהיא תשמע את ה... זאת, אם יש דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי להרגיש שכולנו יחד, זה באמת לפתוח את הדלתות, בדרך כלל שמעט פותח את הדלת גם יפתח לו משהו בלב. אבל עזוב את ליל הסדר. התקופה הזאת, שהיא כבר חודש עוד מעט, ואנחנו לא יודעים כמה זמן, מה אומרים לאנשים האלה שמשתגעים בבית, באמת? אז בוא אני אגיד לך. כן, דבר ראשון אומרים, תצא מהכאן ועכשיו. אחת הבעיות הגדולות, כשאנחנו לחוצים, זה תופעה שנקראת ראיית מנהרה. זאת אומרת, שזו תופעה נורמלית, דרך אגב. והיא, כשקורה לך משהו חדש או מפתיע, תשומת הלב שלך מתמקדת עליו בזום גדול. לטאנל ויז'ן. לטאנל ויז'ן, בדיוק. עכשיו, מה קורה? בטבע זה היה מצוין, מפני שאם אתה הולך בג'ונגל, קופץ עליך נמר, אתה לא רוצה לשמוע את זמרת הציפורים. אתה לא רוצה לראות את יפי העצים. מתוך הישרדות. אתה רוצה, בדיוק, אתה רוצה להיות רק בנמר. אבל היום, בחיים המודרניים, המצבי סיכון שלנו הרבה יותר מורכבים. ולמשל, הטאנל ויז'ן הזה, שהוא פיזיולוגי, גובה כל שנה קורבנות בכביש. כי מכונית פתאום בולמת לפניך, אתה לגמרי נעול עליה, אתה הפסקת לראות את המכונית בצד שמאל שלך, שנמצאת עמוך בשדה הראייה שלך, אתה לא רואה אותה. מה אתה מייעץ לראות? אתה סוטה ונכנס בה. לרגע, רגע. ואני מגיע. הבעיה הגדולה היא שכשאתה נמצא במצב כזה, יש לך רק מקום אחד, וזה כאן, מול האף שלך, ויש לך רק זמן אחד, וזה עכשיו. זאת אומרת, אתה מאבד לגמרי פרספקטיבה. עכשיו, מה הבעיה פה? שמפמפמים לנו את... א', זה מפחיד אותנו על אמת, וב', מפמפמים לו את הקורונה בוקר וערב. ואז אנחנו רואים רק את זה. ובגלל שאנחנו רואים רק את זה, וזה מאוד מפחיד, סופרים לך גופות, כן, עוד אחד מת ועוד אחד מת, בישראל מתים כל יום 130 איש, בסביבה טובה, בזה 130 איש. שאף אחד לא מדבר על זה ולא סופר. אף אחד לא סופר, בדיוק. אולי אני הבא בתור, אתה לא הבא בתור, אתה בריא, אתה צעיר, הכל יהיה בסדר. אז אתה מלמד את האנשים ששואלים אותך? אני מלמד את הפרספקטיבה. אוקיי. ונורא חשוב להגיד, תרימו את האף מהכאן ועכשיו. היהודים, 2000 שנה היו אומרים בגלות, בשנה הבאה בירושלים, אוקיי? תגידו עכשיו, בשנה הבאה עם סבתא. שנה הבאה יהיה עם סבתא. בקיץ זה מאחורינו, אני נשאר לכם. אני באמת, אני... אין לי כדור גולח. רגע, זו פעם ראשונה ששתהלתי בשלושה, כן? אני לא מתקשרת, אבל אני אומר לכם, מגפות חולפות באותה מהירות שבה הן באות. יש חוק כזה, נקרא חוק פאר, כן? שהמגפה באה והיא עוזבת באותה מהירות. עכשיו, אני... שזה אומר שנהיה בסדר. בוודאי, גם הכל בסדר עכשיו, אגב. כן, תראה, את לא יודע כמה ילדים קטנים יש לך בבית, כן? אפס. אני יכול לתרום לך. זה ההסבר, זה ההסבר. כולם מדברים על עכשיו, ואני עושה הרבה מאוד שיחות עם אנשים, ואני אומר להם, בסדר, כולם מתעסקים עכשיו בכסף, כסף, כסף. מה שמטריד אותי, ואני בטוח שמטריד אותך, זה קריסת הנפש של היום שאחרי. הנפש מתקיפה אותך מבלי שאתה מוכן לעניינים, ואתה יוצא לעולם, והעולם יהיה קצת אחרת, לפחות לשנה, שנתיים, שלוש, ואז כל בעיות הנפש מתפרצות, ואתה לפעמים לא מודע אליהם. כן. ואני שותף לתנועה שהולכת לדבר על הדבר הזה בגלוי, ואני בטוח שאתה גם מכוון את האנשים לכיוון הזה. לגמרי. כסף, הכל בסדר, חברים, זה לא כל המהות שלנו הקיומית. יש עניינים שצריך, כמו שאנחנו דואגים לשכנים שלנו היום ודואגים לאוכלוסייה המבוגרת, שימו לב בבקשה אם מישהו בסביבה שלכם מתחיל קריסה נפשית. כי אם לא תופסים את זה בהתחלה ועוזרים, כי אפשר לעזור, אפשר לצאת. כמו כל דבר אחר, זה גדל. אז קורסים, זה גדל, בוודאי. קונו לביאת הפוסט-טראומה. אני אגיד עוד דבר, ואני אגיד עוד דבר. בעיות נפשיות מסגזגות בחושך. כן. התרופה הכי טובה לבעיות נפשיות זה אור ואוויר. זה, כל זמן שאתה שומר את זה לעצמך, מסתיר את זה, מחביא את זה, זה יגדל. ברגע שאתה פותח את זה, כן, זה קטן. ולכן אנחנו אומרים, וזאת עצה גם לכאן ועכשיו וגם לאחר, תחלקו את כל הרגשות שלכם. לגמרי. לא רק את הרגשות הטובים, את כל הרגשות, כולל הפחד, כולל החרדה, כולל העצבות, כולל הדיכאון, תחלקו אותם עכשיו עם כוכבית קטנה, לא לילדים. וזה דבר שנעלם, זה נכון. לא לילדים, על הילדים צריכים, בשביל הילדים אנחנו צוק איתן. בשביל הילדים אנחנו צוק איתן. בשביל כל השאר, אני דיווה היסטרית, שככה ידי טוב. תגיד, יש לכולנו עכשיו, אתה יודע, אנחנו עוברים את היום עם הילדים, נהנים וזה, ואז מגיע אחר הצהריים, מתחילים הדיווחים, החדשות הקדחתניות, ואז יש לנו ממש, אנחנו יורדים לתהום של פחד וזה. נינון, למה? זה צומת תיק הזאת. נינון, למה אתה... אני הפסקתי לי, אני הפסקתי לי. נינון, לא תסגור, כי זה כמו תאונת דרכים, אתה לא יכול לא להסתכל. נכון. אבל תאונת דרכים אתה לא יכול להגיד לך מה, אנשים מסתכלים כי הם רוצים להיות מעודכנים במה שקורה, ממה להיזהר, ממה זה, אבל הם לא מבינים שאנחנו... להתכון לוקח חצי דקה. בדיוק. כן. הצומת תיק הזאת. שבין ליפול לתהום של, של, של כאב עכשיו ולא לראות את ה... לבין לקחת ימינה, מה אתה ממליץ בימינה הזה על מה לחשוב? לאן לקחת את המחשבות?
תגיד לעצמך דבר ראשון, כדי שתוכל לפנות נכון בצומת, תגיד לעצמך דבר ראשון, האם אני יכול להשפיע על זה? האם מה שאני הולך לראות עכשיו הולך לשנות משהו? יש כלל גדול, אני גם רופא בעוונותיי, יש כלל גדול ברפואה שאומר, אם אתה לא יכול להסביר לי איך הבדיקה שאתה הולך לשלוח עכשיו תשנה את הטיפול שלך בחולה, אל תשלח את הבדיקה. כן? כי אפשר לבדוק הכל. ואל תערוך אותה גם. בדיוק, אל תערוך אותה, אל תעשה כלום. כאילו אין לנו שליטה על מה שקורה, רק על הדברים. אז רק על הדברים. אז אתה רוצה לשמוע אם מותר ללכת 100 מטר או 200 מטר, סבבה. לקח, כמו שאתה אמרה, 30 שניות. עשי דקה, בדיוק. סגור את הטלוויזיה ותחשוב על מי שיקר לך ותחשוב על העתיד. זה תחשוב על אנשים שאתה אוהב ותחשוב על העתיד. אנחנו כולנו צריכים משהו לשאוף אליו. זה חלק מהנפש, תקווה. וגם אם אתה נמצא בראיית מנהרה הזאת, תהיה מודע לזה שזה לא מסתדר. תפתח רגע את העיניים ותיזכר בציפורים, כי יש ציפורים, כל הזמן יש ציפורים. והם גם עכשיו. דיברנו עכשיו על הטבע. עכשיו, הטבע יוצא החוצה, הטבע עכשיו. תראו, יש לי מזל, כן, אני גר בקצה היישוב שלי, בקצה מבשרת. אז אנחנו, כשאף אחד לא רואה... אתה ממבשרת? מבשרת, לגמרי, לגמרי, לירושלים. אתה במקום מבשרת? לא, בן זוגי במקום, וגם אחותו, שתכף גם תדבר על חלק מהדברים שאתה מדבר עליהם. כיף גדול במבשרת, יש לנו את יורם שמעון, ראש המועצה, אנחנו שמחים וטוב לנו. גרים בקצה היישוב, אנחנו יוצאים החוצה כל הזמן, יוצאים לשדה, מסתובבים בחוץ, כן? שומרים על מרחקים מכל חיות הבר ואנשים שבאים מולנו, אבל מוכרחים לפתוח, זאת עונה נפלאה של השנה, וחבל שזה יתבזבז עלינו. שאלה אחרונה, מוזיקה בתקופה הזאת. אמרתי רק, אותי זרקו. 24 שעות. אז הנה התשובה, הנה התשובה. בגדול, פרדי מרקיורי. בגדול, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד שבאתי בבית, אבל אני כזה זקן שעוד... אתה לא זקן, אתה הכי מעודכן. פרדי מרקיורי זה אהוב. כי פרדי עכשיו חזר להיות הדבר הכי לוהט ב... הוא מדהים, הוא מדהים. בגלל הסרט. הוא שר מהבטן של כולנו. תראה, יכולתי לדבר איתך עוד שעות, כי הכי מעניין אותי עכשיו זה לדמיין מה סבא שלך היה אומר בתקופה הזאת, אבל נשמור את זה לעצמנו. כן, כן, כן. תודה רבה שהשקעת לנו את הזמן. כיף לך שאתה חוזר למבשרת. בבקשה להזמין אותנו לתוכנית שלך, אנחנו שנינו יודעים לדבר. למבשרת, לפני התוכנית, אני רוצה למבשרת קודם לבוא. כן, נכון. אנחנו מודים לך, חג שמח, פרופסור יורם יובל.